במסגרת קייטנת ניצוצות, אני רוצה להקריא לכם סיפור שכתבתי. ככה אינטואיטיבי, שתוכלו להיזרק לתוך האתגר הזה בכיף. אז תקשיבו. אני פוקחת עיניים, עדיין בנרות לשינה, וסימן שאלה גדול עולה לי בראש. מה זה? איפה אני? קצת קר לי. מתחילה להבין שהתלבשתי לאירוע הלא נכון. בגופיית פיג'מה ומכנסי טרנינג, לא ממש זוכרת שיצאתי לאנשהו, המחשבות רצות לי בראש. אני מסתכלת למטה מראשו של גג שטוח, איפשהו לא ברור, רואה רחוב רועש, אישה אחת שופכת דלי מים מהחלון ומישהו צועק אליה מהרחוב. סובבתי את צווארי בחיפוש אחר דלת או יציאה כדי שאוכל לרדת לרחוב. מאחוריי הייתה ערימת עצים לבעירה. חבית גדולה עם אש מרצדת וכמעט כבויה. ליד החבית ישנו בהיחבא שני בני אדם מכוסים בשקים, מתחממים מהקור. כן, נזכרתי, קר לי. מצאתי פתח שהוביל לגרם מדרגות צר וירדתי לכיוון היציאה. ספרתי 21 מדרגות בחושך והמעקה שאחזתי בו לקח אותי לעוד סיבוב של 21. ועוד אחד, ועוד אחד. אחרי 4 קומות הגעתי למבואה שפנתה לרחוב. יצאתי שוב לרוח ולקור המקפיא שבחוץ. אנשים כאן לבושים סחבות. כולם מכוסים בשקים ישנים וריח מבאיש של שתן תקף אותי בלי בושה. שוב ראיתי אישה שופכת דלי ישר מהחלון. חבורת ילדים קפצה לאחור כדי להימנע ממטח השתן שהיה בתוכו. כן, שתן. זה הריח החזק שהרחתי. איך הגעתי לכאן? במעלה הרחוב הרמתי והנחתי יד על כתפו של בחור צעיר ושאלתי, אדוני, תוכל להגיד לי איפה אני? הבחור העיף בי מבט, גירד את שפמו ובידו השנייה את השכב. הוא החליט מן הסתם שאני מוזרה, הסתובב והלך. לא אמר מילה. כולם שותקים, חוץ מהרעש מהמפעלים ברחוב ודליי השתן שנשפכים תדיר מהחלונות. אף אחד לא מדבר? רגע, קודם למעלה אני נזכרת, שמעתי צעקות. הבנתי שמסתכלים עליי כעל עוף מוזר. אישה ברחוב הורידה צעיף צמר ונתנה לי לחסות את כתפיי. כן, קר לי, ואני צריכה פיפי. כל הריח הנוראי הזה של השתן, הצורך להגיע לשירותים, לשטוף פנים, להאכיל את הכלבות שלי. איך בשם אלוהים הגעתי לכאן? הראש כואב כבר, מרוב שאלות. אף אחד לא מדבר איתי כאן. לא יודעת מה זה כאן. עולם אחר, מדינה זרה, חטפו אותי. אוף, קר לי. והרחוב ארוך ולא רואים את הקצה. טוב, די. זהו, אני לא מבינה, לא רוצה להבין, פשוט לא. עצרתי, נעמדתי במקום, בפינה של בית מאבן, התיישבתי על המדרכה הרטובה והקרה, עצמתי עיניים, לונדון לא מחכה לי. לא יודעת מה חשבתם על זה, אבל אם הכיוון שלכם הוא פחות או יותר דומה, או שאתם זורקים דברים בצורה כזאת על הנייר, אתם מוזמנים להגיע לקייטנה שלנו, קייטנה של גדולים, קייטנת ניצוצות.